כמעט חרשת את כל הארץ, בצפון ובדרום, במזרח, במערב וכל זה, עם ערבי חב"ד של אותה התקופה. כל הקיבוץ היו באים, והיום מקבלים אותנו בחדר אוכל של הקיבוץ. היו אנשים, נשים וטף, ושמעו, והייתה חלק של שירה וחלק של שאלות ותשובות. אברום ליסון זול את הלב משיח, שעיר, היה רוקד על ה... היה מרים את כל, ה... כל הקיבוץ על הרגליים ועל הראש. ואני זוכר שאחר כך, כשנסעתי כבר לרבי והייתי ביחידות, אז אני כתבתי שהחברים שלי אומרים לי שאתם נסיע לקיבוצים, אתה כאילו מתחנף עליהם, ואתם, היי, זה בעל שם טוב וכל אבל שישראל וכתתתת, תן להם על הראש משהו, אין להם שום דבר, אין להם שום דבר זה. אז הרבי קורא, ואחר כך פתאום הרבי הזדקף עם דוסוור של שרייבט, את זה שאתה כותב על הדוד של הרטלב, הם באים, שואלים אותך מי הם, מי אנחנו, באים מה שיש להם, מה שאין, או שהם באים לשאול אותך מה יש לך לתת. אם אתה תרד בצורה כזאת, ישתל תוכוף הוונט, אתה מעמיד קיר, אין לך כבר אל מי לדבר, הם לא באים לשאול אותך מי, מה יש להם, מה אין להם, מה יש להם. הם באים לשמוע מה החסידות יכולה לתת להם. שעדובר בור, המצוגים צועיים, מתמתם רדן בדרכי נעים ובדרכי שולים, ומתמתם רדן בדברים היצים עם הלב, ומתם בוויזן המבויס עלינו דוגמה חיה, עול כן שום רגע של גייבה, מר נית הפאבוס מביל תונם היין, ואת עטיבה, וסמאיזה סיבה שתהיה ויסה נדרפון, oder der nutzlos nitis oder nutzlos nitis mit den ganzen Studien nimmt er sich die Bereitschaft bis der Covid bis der Kinem und bis der Kisholim sagen ihm, als er Bert Schnichossi und Bert Kaparot und Michibossi mit alle Unionen nur er Mäschen zieht zu Simas Lvovi als er kommt dann unter dem und dem Ingen in der Gehen Unionen von Jüdischkeit. Und er mit Abgornitton kommt zu anderen Drachen, die ganze Sache der Angerätigkeit. Aber man muss sich beisern, man muss sagen, in Jönen von Heipach abbrochen, es wird Hulu, die ganze Sache nicht Thema ist, man hat zu tun mit ihnen.